באנו למקום מאוד מאוד מדליק, מוזיאון המשאיות. באיזה עיר? רמלה. בואו נראה אותה? כן. מי זה כאן? מי זה כאן יושב? יש דלק. ליאור, ראית את משאית הבטון? כן. תראו מה יש בה. יש פה דלק. והנה הפקק. עכשיו ניכנס לתוך האוטו של הביטון. עכשיו אני אעלה לאוטו. גם שם יש
זהו חברים, סיימנו, עכשיו אנחנו הולכים הביתה.